أبينو مت بمدبر زرقاء نכון على أبينو الزهر القدوش مبي سيبور معشي على ربي يوسي من بقعين شان يتبقش لبيت عالمه ما هي له بن ربي العزار أمر لحبرين شلو ربي يوسي من بقعين مي عسق بو عناك هيا عناك شبع عناكين مي عسق بو وبخبودو مي عسق بخبودو شل ربي يوسي من بقعين אז רבי אלעזר וחברים אמרו נלך, ראו אותם הולכים, כל בני העיר, כולם הצטרפו עליהם. והלכו, הגיעו, הם רואים את הבן שלו, שלא הסכים שאף אחד ייגע באבא שלו. וראו אותו שהוא הצמיד את הפה שלו, הבן, לפה של אביו. והם היו המומים. ושומעים אותו גועל, בוכה, בבחייה ובחייה. וצועק ואומר ריבונו של עולם מה כתבת בתורתך הקדושה שלח תשלח את האם והבנים תיקח לך הייתה לו אחות לילד הזה אז אמר לו שלח תשלח את האם לקחת אותה עכשיו הבנים תיקח לך השארת אותם קטנים ובמקום לקחת את הבנים, לקחת אותו. עשה רעש בשמיים. רבי יוסי התעורר. וסיפר להם מה היה. אמר להם שהוא נתבקש לבית עולמו. ועבר מה שנקרא את השלב הראשון. איך השלבים הולכים? יש את הגוף, נכון? ויש את הנפש שהיא מחזקת את הגוף. הנפש נותנת את הכוח לגוף להתקיים. והיא בצאת נפשה כי היא מתה. אני לא יודע אם יצא נפשה שמתה, לא. יכול להיות שתחזור. אבל פה והיא בצאת נפשה כי היא מתה. גמרנו, אין חזרה. אז הוא רואה את כולם, ואז הוא מספר להם. רבי יוסי מפקעין, זה שחזר. הוא אומר להם, אני הגעתי לשלב שבו הנפש ששומרת על הגוף התנתקה. אחר כך יש את הרוח שהיא מחזקת את הנפש, שמחזקת את הגוף. והנשמה היא מעל שניהם, מעל הרוח ומעל הנפש. עכשיו יש מצב שכשעברת השלב הראשון, נהיה רעש בשמיים, והחליטו שמחזרים אותם. זה היום, איך קוראים לזה? מוות קליני. כמו מוות קליני. החליטו להחזיר אותו, והוסיפו לו 22 שנה. אמר להם, אף אחד לא היה יכול לעמוד בפני הגעייה והבכייה, והדברים שאמר הבן שלי. אז אומר, הורידו אותו, רק מה? כשמורידים אותו, מברכים אותו, שיהיה רצון, שחס ושלום לא יקלקל את כל מה שהיה בטוב איתו. ויספר על המקרה. לכן הוא התחיל לספר איתם. באמת יש מקרים היום שזה קורה הדבר הזה, והוא מקבל על עצמו, ויש. אז על כל פנים, על כל פנים, לשיטת הזוהר, הוא צריך להמשיך ולספר ולהיזהר שחס ושלום המעשים, כל המעשים הטובים שעשה, ימשיך איתם, ומברכים אותו שחס ושלום לא יתחלחל בהם.